לאן אתה הולך? לאן? מי הולך? מי הולך? כן. חמודי, כן. יש רוח חזקה? יש רוח? כן. יש רוח? כן. נוני. חמוד. מי חמוד שלי? מי חמוד? בוא עם אמא, בוא. לאן אתה הולך? קוקו, איפה אבנר? איפה? הנה אבנר, הנה. הנה אבנרי. איפה אבנר היה? אבנר הלך? כן, ביי. ביי. ביי ביי. היי, לא ביי, היי. היי, אוקיי. איפה אמא? קוקו. חמוד של אמא. חמוד. מי חמוד? מה ראית? מה גילית? מה? מתק. שים לך את זה. אבנרי, איזה חמודי. בוא, אבנר. בוא לאמא. לא רוצה? לא רוצה לבוא אליי? קוקו, אבנר.